اللغة العربية هي أقرب لغة للعبري وأسهل لغة اللي بنقدر نتعلمها. רוצים דוגמאות? בבקשה. כמו בעברית, הערבית נכתבת מימין לשמאל. בערבית, הגופים דומים לעברית. אנא זה אני, הוא זה הוא, היא זאת היא. ובנוסף, יש הרבה מילים שאנחנו משתמשים בהם, והם זהים לערבית. בית זה בית, קריב, קרוב, בטיחה, אבטיח. אז למה אני מספר לכם את כל זה? כדי שתבינו שהרצון שלכם לדבר ולהבין ערבית הוא ממש בהישג יד. בקורס הערבית המדוברת של המדרשה לערבית וביטחון תלמדו לדבר ערבית ברמה טובה ותוכלו לנהל שיח בכל מקום שבו תפגשו דוברי ערבית. תבינו שיחות שידברו סביבכם ותוכלו להצטרף אליהם בביטחון מלא. בסוף הקורס תוכלו להבין שירים, סרטים ואפילו תוכניות טלוויזיה, וממש תרגישו שהתרבות הערבית קרובה ונגישה אליכם. לפרטים נוספים על הקורס הקרוב שנפתח, מוזמנים ללחוץ למטה להשאיר פרטים, ונחזור אליכם עם כל המידע הדרוש. אינשאללה, נשובכם ען קריב.